אני מתחיל בעוד 3, 2, 1. אוקיי, אז פאנל, בואו אני אסביר לכם למה המרחיבה שלי תרמה באופן משמעותי לדיבייט ההנחות הזה. זה דיבייט שמרביתו, אם לא כולו, מבוסס הנחות שאחד לדעתי אין צורך להכריע בהן, ושתיים, זאת אומרת, כל אחת יכולה, כל צד יכול לטעון לכאן ולכאן, הכל בסוף הנחות. תכף אני גם אגע באותן הנחות. בסוף מדובר פה, בדיבייט הזה, שזה מה שהמרחיבה שלי הציגה, האם מדובר פה בהחלטה שכלתנית, תועלתנית, העצמת הנאה וצמצום סבל. אנחנו מסכימים עם ממשלה שנייה ועם כל מה שנאמר פה, שכנראה סבל יהיה גם כאן וגם כאן, גם בלהיות, גם בלהעביר לילה עם הבחורה, וגם בלעשות מתמטיקה, מהמון סיבות שעוד שנייה ניגע בהן, וגם הנאה תהיה גם כאן וגם כאן. אז כעת עולה השאלה, כיאה למתמטיקאי שרוצה לקבל בסוף החלטה שכלתנית ולוגית, כי מדובר פה באדם הרבה פחות אמוציונלי והרבה יותר רציונלי כמתמטיקאי, במה הוא יבחר, איפה יהיה קיים קצת פחות סבל וקצת יותר עושר, והפוך, וכרמל הסביר את זה בצורה מתאים, ותכף ניגע בזה. אז באמת עולה פה השאלה, איפה הוא רוצה להטביח אותם? האם זה רוצה להטביח אותם שאולי יצליח להישאר לטווח ארוך? אולי, וכרמל הסבירה בצורה מצוינת שזה לא, שהסבירות שזה יקרה מאוד מאוד נמוכה, או לנסות ליהנות כפרט משארית חייו לכאורה. אז בוא באמת ניכנס פה לעובי הקורה. אז ממשלה ראשונה, עכשיו אני בממשלה ראשונה, אנחנו מולם. ממשלה ראשונה הסבירו לנו כמובן בתבלום של המון המון הנחות, שהדו-קרב מגיע מכבוד של אצילים ולא מגיע מטיב האהבה, מהאהבה לבחורה. הם הסבירו לנו אחד שהוא אציל, שניים שמחר... סליחה, שזה יחולל את כבוד הארוסה, שהוא יקבל אסמכתה, אם הוא יחתום על המסמכים המתמטיים, זה אסמכתה לכך שהוא לא בילה את הלילה, שזה אליבי, שהוא גדל על אגדות של כבוד, שצריך להתמודד. שוב, כל הדברים האלה הם הנחות. ממשלה שנייה הסבירה מצוין שבסוף מדובר פה, תכף, אני אסיים איתו באז. ממשלה שנייה הסבירה פה מצוין שאחד, הוא לא אציל. אגב, אנחנו מסכימים וממש מחזקים. הוא כנראה ממעמד גבוה שאפשר לו להתעסק במתמטיקה, אבל אנחנו לא יודעים אם יש לו שורה של משרתים, כמו שאופוזיציה ראשונה הסבירו לנו, או שורה של אנשים או המון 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 כסף. בסוף ניוטון לא היה אציל למיטב ידיעתי. איינשטיין בוודאות לא היה אציל. את זה אני מסוגל להגיד די בביטחון. אז בסוף מדובר פה במישהו במאה ה-19 שלא כל כך מוכר, כמו שכרמל הסבירה מצוין. המדענים לא מקבלים כל כך הרבה כבוד, ולהוציא מחקר על הפועל הוא מאוד מאוד מורכב. אז אם רגע נתעלם מכל ההנחות השנויות במחלוקת שממשלה הראשונה אמרה, שוב אני עדיין איתם, אנחנו באנו ובסוף אמרנו שההחלטה צריכה להיות רציונלית ושכלית. כרמל הסבירה מעולה שהסבירות שמחקר כזה יצא לאור או משהו פרודקטיבי, אמיתי, תרומה לאנושות, תצא מתוך הדבר הזה, היא מאוד מאוד נמוכה. תקופה אפלה, מדענים זוכים להרבה פחות כבוד. על כל מחקר אקדמי שצריך לצאת מכל קונסטלציה, צריך דעות סותרות וחוות דעת והסכמות של עמיתים וכו' וכו' וכו'. כל מה שכרמל הסבירה מעולה, וגם נגעו בזה פה באופוזיציה ראשונה, אבל בסוף הסבירות שיצא משהו מאותו לילה, מאוד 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 נמוכה. התרומה המשמעותית למדע תהיה מאוד מאוד מזערית. וזאת אל מול השקילה של איך יראה הלילה עם הבחורה. כאמור, יש בו גם הנאה וגם סבל משני הצדדים. יש סבל בכך שאם אני מתעסק במתמטיקה, הבחורה עצובה וסובלת בבית, נניח שזה כל הסבל באותו לילה, ומנגד יש הנאה מהמתמטיקה. מצד שני, אם אני עם הבחורה, אז אני מזניח את המחקר שהתעסקתי בו עד היום, אבל מצד שני, מבלה מישהי, כמו שכרמל הסבירה, שאני מאוד מאוד אוהב מימים ימימה. אז זה אנחנו כלפי ממשלה ראשונה. שוב, אני המון המון הנחות, אני לא באמת נכנס אליהן. גם כי אין לי הרבה זמן. אז אופוזיציה ראשונה. אופוזיציה ראשונה בא הרבה זמן. טוב, יאללה, POI. אוקיי, גם במקרה אנחנו נמצא כומר בעיה, נקבל אישור מיוחד במשפחות, נתחתן מה שלא סביר בכלל כי אין לי זמן. ידיים עולה מן המשפחה משלה, שאני חושב לאחד המטרות המושלמתיות של נשים באותה תקופה, גורל אלמנה, הוא גם גם כן גבוה. אז באמת, המון המון הנחות, אני נמצא כומר, אני לא נמצא כומר, אני לא נכנס לשם. באמת השאלה המשמעותית היא, האם איפה אני אצליח לסבול כמה שפחות וליהנות כמה שיותר? מתמטיקאי בסוף צריך לקבל את ההחלטה המושכלת. וכאן עוד פעם אני חוזר, כרמל הכריע את הנקודה. הסבירות שיקרה משהו עם המחקר מאוד נמוכה. מרוח התקופה, מכך שהיא אפלה, מכך שאין הרבה הערכה וקרדיט למדענים. מצד שני, היכולת שלי ליהנות עם אהובתי. אני מסכים, זה יהיה גם לילה של פרידה, עם הרבה סבל והרבה צער. ובאותה נשימה, גם הגשמה של חלום. ההבנה שאולי, אגב, בואו גם נדבר בסבירות. סבירות לא רעה, שכנראה הוא יכניס אותה להיריון, יותר מאשר שהמחקר שלו ישנה את תולדות האנושות. מה יד יכולה להוריד ידיים? כי הסבירות שלו להצליח לשנות את האנושות, במחקר פורץ הדרך, ב10 שעות, שהוא איכשהו אמור להפיץ את זה ברחבי העולם, שאין בו אפילו אינטרנט, היא מאוד מאוד נמוכה. מצד שני, להכניס מישהי להיריון בלילה הראשון, יש סיכוי לא רע, שזה יקרה שוב, הנחה אין לי מושג. אז בואו נמשיך חזרה ל...
אופוזיציה ראשונה. אז אופוזיציה, עכשיו אני באופוזיציה ראשונה, שקילה מולם. אז אופוזיציה ראשונה באים ומדברים איתנו על הכבוד בחייו להיות איתה, מסכימים. כנראה שההחלטה לצאת לדוקרב נובעת מתוך הכבוד אליה, ופחות מהכבוד, ופחות מהכבוד כאציל שחי על הגדול. שוב, זה שוב פעם, הנחה. אנחנו איתה, אנחנו מאמינים שהוא יכול כנראה לברוח ולבגוד בכבוד האצילי שלו, אם הוא בכלל אי פעם היה אציל, ופשוט לברוח ונמשיך את המחקר המתמטי שלו. אבל לא, הוא בחר בזה. זאת אומרת, הוא בחר להקריב את חייו בשביל להיות עם אותה בחורה. ולכן, ככל הנראה, הוא כבר עשה את המתמטיקה בראש והבין מה סבירות יותר גבוהה. אני אצליח עם המחקר שלי, או אני אגשים את אהבתי. במה יותר עדיף לי לבחור? אני אברח למדינה אחרת ואחיה עם קלון ובושה, אבל לפחות אפיץ מחקר שעוד 100 שנה מישהו יבוא ויגיד, אני עשיתי אותו למרות שברחתי לבחורה מקרא, שבו שבוע אני לא סיימתי. טוב, יש לי איזה 20 שניות הזאת שאני אקח אותה. קיצור, שוב החלטה שכלית ולוגית. מאיה. למה אתה חושב שבסופו של דבר כדאי לו לבלות את הלילה האחרון דווקא איתה ולא עם משהו אחר שחשוב לו? מצוין. אז כמו שאמרנו, הדילמה פה באמת מוקדת. זה חשוב לו וזה חשוב לו. הוא ייהנה פה וייהנה פה, יסבול פה ויסבול פה. ולכן צריך להבין איפה הוא כמה שפחות יסבול. כרמל הסביר את זה בצורה פשוטה. בסבירות שלו, להצליח להוציא את המחקר הזה לאור ולזכות בכל שינוי העולם או איך שלא תרצו לקרוא לזה, היא מאוד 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 נמוכה. זה כמו דרך כמעט ללא מוצא. הסבירות נגדו מאוד מאוד גבוהה. ולכן הבחירה בלהגשים את האהבה שלו, לפחות פעם אחת בחייו, עם מישהו שהוא אוהב כל חייו, היא כנראה יותר גבוהה. אגב, אני לא נכנס פה בכלל לטיעונים שהוצגו פה על ידי כל היושבים פה בשולחן, של הם יעשו סקס, הוא יהיה קצר, הם כנראה עשו אותו מלפני, זה דברים שפשוט אין מה להיכנס אליהם. פשוט ההחלטה פה היא שכלתנית, תועלתנית. יותר שזה מה שקרמן הסבירה. יותר סבל, פחות סבל, יותר עונג. וזה קיים בשני העולמות, זאת אומרת, בשתי המציאויות. טוב, אז בואו נעבור רגע לממשלה שנייה וככה גם נסיים. אז באמת ממשלה שנייה באו וניסו להסביר לנו בעולם הסבירות, שהסבירות של המחקר תהיה יותר גבוהה, הוא הצליח להוציא אותו, זה כנראה כמה דפים והוא סיים. זאת תהיה סגירת מעגל עם כל החומר שהוא התעסק בו כל חייו, וסביר שהוא לא ייהנה. עוד פעם, וכאן אנחנו מכריעים את הסיפור הזה. זה ברור שבסוף הוא יתעסק בזה שהתיאוריה פחות תצליח. מצד שני, הוא יהיה מאוד מאושר בלהיות איתה, הוא גם יסבול מכך שהוא נפרד ממנה, אבל באותה נשימה הוא לא יבחר בדרך, כנראה שהיא ללא מוצא, שדרך שהסבירות שתצליח בתקופה אפלה של כנסייה רודנית, כפי שקרמל הסבירה, או חוסר קרדיט אמיתי למדענים, לא קיים, ולכן הסבירות היא שהוא יבחר פשוט בהחלטה שיש בה קצת פחות סבל ואולי טיפה יותר הנאה, שזה להיות עם הבחורה בלילה. תודה רבה.